נורא רציתי שפשוט לפגוש בישראלי בסופר, לא יודעת, שיודע מה קורה ולא צריך להסביר לו מאפס, והוא בעצמו במצב שאני נמצאת בו, ושפשוט אנחנו מתחבקים ולא אומרים כלום, ולא צריכים לספר כלום, פשוט להרגיש את הבן אדם הזה לידי. אמרתי, אני אסתכל אם החליטו לדווח על מה שקורה אצלנו בחדשות האוסטרליים. זה לא היה דיווח על כלום. זה לא היה בכותרות, זה לא היה איפה שאתה מגולה למטה לראות את התת כותרות. ויש פה מיליוני אנשים במדינה הזאת שלא יודעים מה עובר עלינו עכשיו. אולי אני חי פה בתוך גן עדן, אבל בתוך יש גיהנום. מצד אחד, הראש והלב נמצאים בישראל בימים קשים כאלה כמובן. אבל מצד שני, החיים פה ממשיכים כרגיל. הסביבה לא באמת מבינה מה אתה מרגיש. אף אחד לא מזדהה עם השעות הקשות שכל ישראלי הולך איתם בימים הקשים האלה. יש משהו מאוד בודד בהתמודדות הזאת. היי, אני גל. אני גר באמסטרדם כבר 7 שנים. הנה, אני אראה לכם את הנוף מהחלון. אני כבר כל שבוע לא הלכתי לעבודה, כי אני לא מסוגלת לעשות שום דבר, חוץ מלעצב פוסטרים להפגנה היום בתמיכה בישראל. הגעתי למקום עבודה שבעצם אף אחד לא יודע מה קורה בישראל. היו כמה רגעים במשמרת שפתחתי איזושהי הודעה או ראיתי איזשהו סרטון ופשוט התחלתי לפקוט והלכתי לשירותים לפקוט לבד. למה אני צריכה להסביר שטבח בסדר גודל שלא נראה כמותו מאז השואה הוא לא הגיוני? למה זה גורר שיחה שבה אני מצדיקה את הקיום שלי? את הקיום של המדינה שלי, את הקיום של האנשים שלי. קיבלתי שאלות כמו, משהו קורה בישראל? כאילו, שאלות מאוד חסרות אינטואיציה רגישית, אפשר לומר. ויש לי המון חברים שגם שולפים הודעות תמיכה ובודקים מה איתי. הלוואי והייתי יכולה לבקש היום לבוא איתי להפגנה היום, אבל בחוגים שאני מסתובבת בהם, זה לא קול לתמוך בישראל. כל היום אני בוואטסאפים, אנסה לקבל עדכונים, כל מה שקורה, אבל בחוץ זה נראה ככה. אווירה מדהימה ונעימה. הרוגע הזה לא משתקף בפנים. לא מרגיש את זה. אני מגיעה לעבודה, וזה כאילו אני נמצאת בעולם מקביל בשלי, כאילו, או שחזרתי אחורה בזמן לפני שהפוגרום הזה קרה, כי אנשים היו רגילים לגמרי, הם פשוט הקשיבו למוזיקה וצחקו. מצאתי המון שוודים שבאו וסיפרו מה קורה כרגע בישראל. כאלו שברחו ממסיבת הטבע. אני רוצה להגיד לכם ששוודיה מראה תמיכה שהרבה זמן לא ראיתי תמיכה כזאתי לישראל. בבית הכנסת בסטוקהולם הגיע ראש ממשלת שוודיה לתמוך בנו. דגל ישראל הונף ליד בית העירייה של סטוקהולם. דבר שמעולם לא חשבתי שיקרה. זה גם נורא מוזר שתמיד הייתה את המחשבה שמתי שאנחנו נחזור לישראל. והאירועים האלה איכשהו בו זמנית הגבירו אצלי גם את הרצון לחזור. כי אני רוצה להיות בסביבה כזאת של האנשים המדהימים שאני רואה, הרוח הזאת, החום הזה, שהוא כך חסר פה, פה בסטריליות של קליפורניה.